הכל התחיל בקריאה לעזרה באינטרנט שנמאס לי ושאין לי בשביל מה לחיות. משיב אנונימי עודד אותי, ובמשך שנה וחצי של התכתבות לימד אותי להעריך את עצמי. הוא החזיר את הטעם לחיי והפך אותי משבר כלי לאדם יציב ושמח. עכשיו אין לי אינטרנט, אבל אז היה לי. פעמים רבות הבעתי חשש שאני מטריד אותו יום-יום בבעיותיי הזהירות, אך הוא הגיב בחום. כה גדול, שלא הרגשתי שום עכבה נפשית להמשיך. מטבעי, לא הסתפק במילים טובות ומעודדות, אלא ככל שהייתי זקוק להלוואה שהפכה למתנה, הוא תמיד היה מוכן. אל תחשדו בי, איני בזבזן, אך ממשפחה ענייה אני, וטיפולים רפואיים עולים כסף רב. גם לימודים עולים כסף. שונא מתנות יחיה, והתביישתי לקבל מתנות בשר ודם, אבל הם ניתנו לי בחן רב כל כך שלא יכולתי לסרב. בשמחה אני נותן לך, הרי אני עשיר, ואין לי מה לעשות עם כל כספי. הוא לא ניתן לי על ידי ריבונו של עולם כדי שיהיה עכבר שוכב על דינרים, אלא כדי שאהנה את הזולת מנכסיו. אהבתי אליו התעצמה מיום ליום, ורק דבר אחד הציק לי, שלא ידעתי את שמו של מלאכי הגואל. ביקשתי ממנו לגלות את זהותו, אך תמיד הוא סירב. אינך צריך להכיר אותי. שמחה גדולה היא לי לעזור לך. מה משנה לך זהותי? אך לא יכולתי לחיות כך, בלי לדעת מי הוא מטבעי שאני חייב לו הכל. והנה סוף סוף נכנע מתכתב להפצרותיי החוזרות, ואז התברר לי שאין זה מתכתב, אלא מתכתבת. בחורה בגילי, השייכת לעולמי התרבותי. פתאום התהפך עולמי, ואהבתי קיבלה גוון חדש, בלי ספק. זאת בת הזוג המיועדת לי משמיים. מיד עשיתי סבב טלפוני, כדי להתחקות על אישיותה, ומכולם קיבלתי אישור על מה שידעתי. בחורה זהב. אמנם הרגשתי איזה היסוס, גמגום בדבריהם, אך בסופו של דבר כולם גמרו עליה את ההלל. אולם כאשר העזתי לרמוז בדינות שמה אפשר לברר אפשרות של נישואים, נדחיתי על הסף. לא שייך, כתבה בפסקנות. אמשיך לעזור לך בשמחה. אל תדאג, אינך לבד. אני איתך לסייע לך מפני כל דבר. אך מה שהצעת לא שייך. לא אמרתי נואש. לזמן יש כוח משלו. חלפו ימים, חלפו שבועות, והאותיות המנחמות והמחכימות מבהיקות מתוך מסך הזוהר. יום וחידושו, יום ושמחתו, ותשובה לכל מצוקותיי. הלכתי ונקשרתי מיום ליום בקשר עמוק יותר, עד שעזתי לבקש. אנו מתכתבים. אולי הגיע הזמן שנדבר בטלפון. אנא, השמיעיני את קולך. לא. אנא, הרפה ממני, חוששת אני להפחידך. אך אני מרפה. מבקש ומבקש, השמיעיני את קולך, עד שבסוף נכנעה ומסרה לי מספר. כאשר השיב אני, שמעתי קול נורא ויום, צרוד, נוחר וצומרני, קול כקולה של מכשפה. נחטאתי לאחור. הקול נורא, אך התוכן חכם ועדין, מתוק ועמוק. מהר התאוששתי והשבתי בלי שנקרא שום מבוקחה בקולי. כך המשכנו לנהל שיחות טלפון.
התרגלתי והסתגלתי לקולה. מה בכך שמטריה נפגעו בתאונה קשה? אני שומע את הכל. איני שומע את הכל, אלא את התוכן הנעים. היוצא מן הלב ונכנס אל הלב. אני חולם להתחתן, והיא דוחה. אך אני מרגיש שהתנגדותה פחות נחושה. אני אופטימי. הזמן יעשה את שלו, הזמן חולב והקשר הולך ומעמיק. ואתה? בקשה נוספת בפי. אנא יראיני את מראך. והיא ממענת ומסרבת ומפחדת. אבל אני לא מרפא. אסור לקדש אישה עד שירנה. והיא בשאלה. כל הקסם יישבר. אך אני איני מרפא. הריני את מראיך, אני מתחנן. לבסוף נכנע. בשעה 10, העבור ליד הסופרמרקט מעבר לרחוב. לבושה בחליפה תכלת. אם אחרי שתראה אותי, תימאס בי ולא תרצה להתחתן איתי, רק אמור לי ובכך זה ייגמר. לא יפגע ואמשיך לעזור לך עניינית. ישבתי בלב דופק ועוצמה בספסל מעבר לרחוב. כאשר חלפה לרגע קט ונעלמה. התחלחלתי, החברתי וכמעט התעלפתי. בחיי לא ראיתי מראה היום ומחריד כל כך. גוף מעוקר ומעוות, פנים מעוותות לגמרי, כמו של מכשפה משול תחתיות, או חייזר מעולם אחר. הבחינה בבעלה שלי, חיסתה פניה וחלפה לה. ישבתי נדהם על הספסל, ונישיתי. חרב עולמי, ישבתי שעות דומם. אלו היה שעות הקשות יותר בחיי. אכן. שקר החן ובל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. אך זו מפלצת. זה מעל לכל כוח אנושי. אני רק בן אדם. איני יכול לפתור את הבעיה שלה. איני השם שהייתה לה תאונה מחרידה. אך מה היא אשמה? וכי בכך היא שינתה את אישיותה? איפה הלב שלך? איפה המצפון שלך? איפה המוסר שלך? לאן חלפה אהבתך? לאן חלפה הכרת הטוב שלך? איפה אתה בן אדם? כבר 5 שעות אני יושב על הספסל ומתייסר. הראש שלי מתפוצץ. בעת מצוקה תמיד היא שעזרה לי. אך הפעם אני לבד עם עצמי. כמעט חצות. ואני אשוב על הספסל מחוסה בטל הלילה, קרוב להשתגע. באחת בלילה אני מתקשר. יונה מיד ממתינה לדבריי. זו את? כן. סליחה שנבהלתי, לא אבהל עוד. יהי מראך, אשר יהי, לא אעזובך. אז התחילו עבור שנינו ימי אושר. לא ראיתי את המראה המעוות, אלא את ליבה הטוב. היינו יושבים על הספסל מול הסופרמרקט, מתכננים באיזה צבע נצבע את החדר, באיזה שם נקרא לילד, עוברים ושבים, הסתכלו עלינו, הביאו תמיהה, כעס, קינה, בושה, אך לא אכפת, לא היה אכפת. אז הגיעה המשוכה הראשונה, הפגישה עם הוריי. כאשר ראו אותה, פניהם התקדרו ולא הוציאו מילה מפיהם. התעלתה עיני אבי וחייכתי אליה כל הזמן. אחרי שליוויתי אותה לביתה, הוריי התנפלו עליי, במטר ארטילרי כבד. אתה מטורף? להתחתן עם מפלצת? מה תגיד המשפחה? מה יגידו המכרים? אמן לנו. רק לטובתך אנו דואגים. אתה לא תעמוד בזה. ואני בשלי. היא הצילה את חיי. היא בנתה את אושרי. אני חייב לה הכל. אם אני עוזב אותה, אני לא בן אדם. כאשר לא הרפו ממני, נפלט מפי משפט שלא הייתי צריך לומר. היא הייתה לצידי. איפה שאתם לא הייתם. הם טרקו את הדלת בכעס. איתנו גמרת. אבל אני עמדתי על שלי וקיימנו טקס אירוסים. לכל אורך הדרך הדפתי בהצלחה את כל ההתקפות של קרובי משפחה וחברים שונים. הפכתי לשועל קרבות מנוסה. וכאשר ישבתי, מה חשוב? הפנים או החוץ? לא היה בפיהם מענה. אחרי שניצחתי את כל האויבים, נותרתי לבד
עם אויבי הקשה ביותר, ספקותיי וייסוריי הפנימיים. אך המשכתי הלאה. קבענו להיפגש ברבנות להירשם לנישואים. פניה אורו, אך עננה כיסתה אותם. אם לא תבוא, אמות. כבר 3 פעמים בעבר ביטלו ברגע האחרון. ודאי יבוא. ולא באתי. פשוט שכחתי. אבי חלה. היו לי בחינות. הקטנוע התקלקל. וכשנזכרתי, טסתי לרבנות. כן, הייתה פה בחורה. חיכתה לך 2 שעות. התעלפה והוזקה באמבולנס לחדר מיון. רצתי כמו מטורף לבית החולים. היא שכבה בלא רוח חיים. דיברתי אליה, אין קול ואין עונה. קראתי ברך ובכיתי. אני מבטיח לך, זאת הקלה. אז נפקחו עיניה ודיברה בקול חלש. הבטחתי לה ולעצמי שזה לא יקרה שוב. אך האויב הפנימי שלי המשיך להפגיז אותי קשות. תהיות לכאן ולכאן. מלחמות בין החוץ והפנים, בין הנשמה והגוף. בין המוסר והנאה הייתי מתעורר מתוך חלומות זוועה. בהם אנו נשואים ואני מואס בה. וכן הייתי חולם שפה הטובה מתירה את הכישוף. והנה כולך יפה רעייתי ומומן בך. הוא מתעורר בתסכול עצום שבמציאות אין כאלה ניסים. ביום החתונה האויב הפנימי ריכז את כל האש נגדי. אך נכנסתי לכוננות ספיגה. איזה מזל! תחת החופה פני הקלה היו מחוסות בשתי שכבות טול. פתאום השחילה לידי תמונה קטנה. זאת הייתה היא לפני התאונה. כל כך נפלאה. הסתכלתי בתמונה כמו מאופנת. בלי יכולת לסיר עיניי ממנה. אבי חיבק אותי ולחשתי ולחש לי באוזן. כך היא תהיה בגלגול הבא. הרמתי את עיניי וחייכתי אליה. אני באמת מאושר. נכון? סיפור יפה. אמרתי לכם, טיפש אמר לי, זה משל לתורה. כאילו התורה זה לא יפה וזה כן יפה. לא, זה כפשוטו. האם זה קרה? לא יודע אם זה קרה. מה זה משנה? אולי זה קרה. עושים במתנה? לשים על הקיר. ללמוד בעל פה. אפשר לעשות הצגה, הצגה בפורים. אתה תהיה הבחור, אתה תהיה הבחורה, אתה תהיה אבא. זהו, 3 הגיבורים. איי, איי, איי. טוב. סיפור מרגש. טוב, יש מה הנושא של השיעור חוץ מהסיפור הזה? הסיפור הזה אני רוצה לשאול. תשאל על הסיפור. איך אנחנו בעצם מגיעים למצב שהמוסר והשכל, הנשמה בעצם, תנצח את הגוף, את ההנאה, בעצם את החיצוניות? זה דבר שגם אם נצליח להתגבר עליו, הוא יתעורר מדי פעם במשך החיים. כל דבר. הוא אמר לך, הבחור. היו לו מאבקים פנימיים כל הזמן. עליות ורידות וספקות וספקות הזה. מה נעשה? איך מצליחים להחזיק מעמד? מה אני שואל? איך מצליחים... לאט, בהדרגה. בעזרת מה? בעזרת המוסר. איך הוא היה אומר הבחור? אז אני לא בן אדם. אז אני לא בן אדם. צריך להיות בן אדם. לא יהודי ולא קדוש ולא... מכיני, זה בן אדם, בן אדם. אז הוא, אבל זה לקח לו המון זמן. זה לא ביום אחד, אין פטנט. בהתחלה הוא ניבל מהכל, התרגל. אחר כך ניבל מהמראה. 5 שעות ישב, חצי מטורף. כשהתקיפו אותו, היה לו נוח. כשמתקיפים אותי, אני עונה, אני מתחזק. אבל כשהפסיקו להתקיף אותו, הוא התקיף את עצמו. וחלומות זוועה. הוא לא מצא פטנט. אלא לאט, לאט. חשב, מה חשוב, הפנים או החוץ? מה חשוב, הגוף או הנשמה? אבל לומר את זה, זה לא מספיק לומר את זה.
אני כמה פעמים פגשתי בחורות. לגמרי מעוותות, לגמרי. אחת הייתה באה לשיעורים, יושבת, עיוורת גם. הפנים מעוותות, מזל שהיא עיוורת. אז היא לא רואה את הפנים שלה. דברי, אפשר לעשות ככה וככה, לא מרגישים. יש בחורה מזמן להתקשרה אליי. פנים מעוותות, חצי משותקת על כיסא גלגלים. אבל נשמה, נשמה אדירה. לא ראיתי אותה אף פעם. וגם אני לא מצליח להבין מה שהיא מדברת. החברה מבינה, כי היא רגילה, אני לא מצליח להבין. אני אומר, תכתבי לי ב-SMS, אני אענה לך בעל פה. יותר קל לדבר, אבל אני לא מצליח להבין מה היא מדברת. לא שזה כל... לא מבין, הם פלונטרים. חברה, וזה רגילה. זה לא ביום אחד שאדם מגיע לזה. נחשוב שהנשמה יותר חשובה מהגוף. הפנים יותר מהחוץ. הוא לא מוצא. זה נס. או שהוא מוצא זיווג, מישהו אחר דפוק. דפוק עם דפוק. הוא יהיה דפוק. מה זה דפוק? חצי משותק, חצי לא נורמלי. גם איתו אף אחד לא רוצה להתחתן. השני הדפוקים התחתנו יחד. ככה... זה עצוב מאוד לומר. זה הבחור פה, זה נס שזה קרה. בגלל שזה התרקם. בגלל שהתרקמה האהבה לפני שהוא ראה אותה. באינטרנט ובשיחות. אבל ודאי, אדם כזה מי ירצה להתרקם. אלא אם כן, היא עשירה מופלגת. אז הוא יתרתן בשביל הכסף. ואחר כך יזרוק אותה. מה אכפת לו? ובפועל אנשים שהם לקות, לקות גופנית חמורה, לקות נפשית, צריך מישהו דומה. פעם הקמתי משרד שידוכין, לאנשים עם בעיות נפשיות. אני הקמתי, אני יזמתי, אני מבין בזה. ישבו שם עובדות סוציאליות, פסיכולוגיות וזה. בסוף זה נסגר. כי לא היה להם כסף. צריך קצת, קצת, עבדו בהתנדבות, אבל קצת, קצת כסף צריך. יש אנשים שכן יצריכו להתחתן בזכות ה... כן, כן. שני אנשים, שניהם עם בעיות נפשיות. כמובן, הם צריכים ליווי כל החיים. ולפעמים אומרים להם, אל תולידו ילדים. אתם לא מסוגלים. אפילו שכחתי איך זה היה נקרא, הדבר הזה. וזה... איך אדם מגיע לזה? כמו שאמרנו. החיצוני... טרגדיה כזאת יכול להיות לכל אחד. הוא מתחתן עם אישה. היא יפה בת 20. עכשיו היא בת 60, 70, היא מכוערת. וגם הפוך. או היא לא מעניינת, או לא יודע מה. אז הוא נואף. הרבה נואפים. פעם כתבתי מאמר. אני דוקטור הזה, יועץ נישואין. אני נשוי בפעם השלישית. תגידו לי, אתה נשוי בפעם השלישית ואתה יועץ נישואין? לא. עם אותה אישה אני נשוי בפעם השלישית. כשהייתה בת 20, התחתנתי איתה, היא הייתה כל כך יפה וכל זה, ולאט לאט, פחות יפה, פחות מרנינה, פחות. אז, כשהגיעה לגיל 40,
ראיתי איזה אמא טובה, איזה אמא רצינית, איזה... והתחתנתי פעם שנייה, בלב, לא. ואחר כך שוב, איזה גיל 60, איזה סבתא חכמה, התחתנתי פעם שלישית. זאת אומרת, הוא עשה, איך קוראים לזה? בכיוון מחדש, איך קוראים לזה? לא. במכשיר שמראה את הדרך. חישוב מסלול מחדש. עשיתי חישוב מסלול מחדש. הרחתי אותה מחדש וזה. חישוב מסלול מחדש. אז דבר כזה קורה לכל אחד. הדבר הזה. ולפעמים יש בן זוג אחד, הוא עייף, הוא חולה, הוא זקן, הוא בקושי סוחב את עצמו וזה. הוא נודניק, הוא, איך קוראים לזה? פרקינסון. יש עוד מחלה דומה לפרקינסון. מה? אלצהיימר, פרקינסון. זה משגע, משגע לגמרי. אז מה? ולפעמים יש בן זוג שם. הוא משתגע. קורה. להשתגע. טיפולים, רפואיים, וזה וזה. אני מכיר זוגות כאלה. התרתן עם בחור נפלא, ועכשיו יש לו בעיות נפשיות, יש לו חרדות וטיפולי חשמל וזה וזה וזה. אבל היא נשארת איתו. היא לא עוזבת אותו. התחתנת, עכשיו אתה עוזב אותו. אז אתה לא בן אדם. היה פה תלמיד. היה לו חברה. היה לה סרטן. אמר לי, יש לה סרטן וזה וזה. היא תמות עוד שנה. אמרתי לו, תתחתן איתה. תתחתן איתה. אז יהיה לה לפחות שנה אחת עושר. אחר כך, תמות, תחתן עם אחר. הוא אמר, אני לא יכול, אני לא יכול. טוב, אי אפשר להכריח. אבל אמרתי לו, אם אתה מתחתן איתה, אתה לא מטורף. תן לה את זה לפני שתמות. אבל הוא לא... זה בחור צדיק. אבל... מה? אני אשפוט את השני איפה שלא הייתי במצב? מה? מצב שלו. לפעמים הפנים מתאבטות בגלל תאונה. אחד נשרף ברכב, כל הפנים שלו הלכו. אבל זה, כשכבר נשואים, פה בסיפור הוא בכלל לא היה נשוי. זה כמו הסיפור הזה, היפה והחיה. אבל היפה והחיה זה אגדות. ובסוף, הקסם של המחשפה נעלם. והוא היה נסיך יפה וזה וזה. אבל זה רק בסיפורים, זה לא... במציאות זה לא ככה. פעם הייתה בחורה גם, אני זוכר. תאונה, דרכים, הפנים שלה מעוותות לגמרי, כלום, אני יודע מה, הכל שטוח. הייתה אימא כאלה. תחבושות. תחבושות. כשהורדת התחבושות, בעלה התעלף. התגרש ממנה. והיא עשה עוד ניתוח אסתטי, עוד ניתוח פלסטי, עוד, עוד, עוד. הרופא, המנתח, התאהב בה. התחתן איתה. זה לא שאחר כך הייתה מי יודע מה יפה, אבל יודעים, ניתוח פלסטי, עוד ניתוח, עוד ניתוח, עוד ניתוח, עוד ניתוח. התאהב בה. יש שיר גם כזה, על החייל שנפצע והתחתן עם האחות. איך זה נקרא? חי לאדם יחי. מכירים את השיר הזה? חי לאדם יחי. יש לכם מכשיר? חי לאדם יחי.
בסוף הוא מת, הוא נהרג עמיחי. התחתן עם האחות. ואחות החייל התחתן עם האחות. טוב, זה בשירים. תמצא. איזה בחור? של הסיפור. מה זה הגיע אליי? אני עשיתי אותו. מה זה אם? אין לו ברירה, אני. אם בן אדם שהיה בחור הצעד. אי אפשר להכריע. חי לעד עמיחי. מצאת? זה... אז מה? מה הייתי אומר לו? ודאי שאני אומר לו, תעשה כחוכמתך. זה זה? נו, תשים. כיוון הייתה עיקר, יצא פצוע קצת יותר וקצת פחות, אבל מזה גם הרוויח, התחתן עם האחות. מצא חן בעיניו השיר, אה? אבל אני לא, אל תיפצעו בצהל, וגם אני לא יכול להבטיח לכם שתתחתנו עם האחות. אם היה שואל אותי, אני לא יכולה, אמרתי לכם, התלמיד מהישיבה, אמרתי לו, אתה יכול להתחתן, אבל הוא אמר, אני לא יכול, לא יכול, מה אני אגיד לו להתחתן? יגידו לו שהוא מטורף, אבל זה לא ככה. מה? הוא יגיד לעצמו, זה קשה לחיות עם מישהו שדועך דועך ומת. מה, אני אגיד לו מה לעשות? לתת לו פקודות? מה, שטויות. בסיפור הוא יודע שכל החיים שלו צריך לחיות עם מישהו שמובן. נכון, אבל הוא התרגל שזה שטויות. אברהם אבינו אף פעם לא הסתכל על שרה אמנו. אף על פי שחזל אומרים, היא הייתה מארבע אנשים הכי יפות בכל ההיסטוריה. והוא לא שם לב, כי זה לא מה שתפס אותו. הגיע למצרים, המצרים עשו ברחוב, התחיל להסתבך. אמר, יאי, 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 יאי. ואז היא כבר הייתה בת 80, לא משנה. עדיין הייתה יפה מאוד, אבל זה לא, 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 זה מה שהוא הסתכל. הסיפור בגמרא שאומרים שזה צדיק, רק במתי שאשתו נפטרה, אז הוא שם לב שחסר לה יד, נכון. נכון. הוא לא שם לב שחסר לה יד. מה זה משנה, עוד יד, פחות יד? אתה רוצה יד, תחתן עם פסל של בודה, שש ידיים. לא, הוא לא, הוא לא שם לב.
בהתחלה הגמרא אומרת, איזה אישה צנועה. כי היא הלכה תמיד, אמרה, לא, זה לא הוכחה, היא התביישה. אבל הוא היה צנוע. הוא לא הסתכן, מה זה משנה? יד, לא יד. כן. מצד שני, אדם מתחתן, ואחר כך, אחרי הנישואים הוא מתגרש, או שנהיה מצד גרוע יכול לקרות אם הוא מתחתן. ודאי. גם הבחור הזה חשש. איך מעריכים? הוא אומר, בסוף אני אמאס בה. אז מה יהיה? אדם צריך לשקול היטב. איך אומרים הלמדנים? האם יש מצווה להתחתן, או יש מצווה להישאר נשוי? להיות נשוי, לישא או להיות נשוי? צריך להישאר נשוי, וצריך להישאר נשוי באהבה ואחווה, ומאושר ושמח. אחרי הוא הולך לחפש מקומות אחרים. איך הוא יודע שיעמוד בזה? אישה כזאת היא מיואשת מראש. היא לא מנסה. האפשרות היחידה זה להתחתן עם בן אדם דפוק. היא מכוערת. תתחתן עם עיוור. אבל בשביל עיוור, זה באמת לא חיסרון. יש עיוורים מאוד מאוד מוכשרים ומצליחים. אז יתחן עם עיוור. הבעיה נפתרה. נכון, מה נעשה? ומה תעשה בחורה? היא לא עברה תאונה, אבל היא לא יפה. אז מה היא תעשה? היא לא יפה. יכול להיות. אבל קשה לה. השטחניות הן על סף התאבדות. אם הבחורה לא יפה, דוחים אותה. מי? תלמיד ישיבה. היא לא בלונדינית, אין לה עיניים כחולות, היא לא רזה, היא קצת שמנה, היא זה, היא זה. היא משתגעת, השטחנית. אנשים בררנים בצורה חולנית. אבל איך אומרים? זה יופי, זה דבר סובייקטיבי. כתוב במשנה, כתובות י' ז' עמוד א'. קץ המרקדים לפני הקלה, כתובת י' ז', קלה נבח הסודה. אמרו להם, ככה אומרים בית הלל, אמרו להם שמאי לבית הלל, ואם הייתה חיגרת או סומה, הרי כתוב מדבר שקר תרחק, אתה שקרן. אומרת המשנה, לעולם תהא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. אם אדם קנה מכך בשוק, ישבחנו או יגננו. אדם קנה טייפ, הוא קנה. מה אני אגיד לו, חבל שקנית. יש יותר זול, יותר טוב. זה מה שאמרו בית הלל. אז בית הלל אומרים לשקר. אז המהר"ל, נתיבות עולם. נתיב האמת אומר, זה לא שקר. לא בגלל שהיא יפה, הוא אוהב אותה. בגלל שהוא אוהב אותה, היא יפה. בגלל שהוא אוהב אותה, האהבה הזאת מקרינה עליה יופי שאפשר לתאר. אז למה הוא אוהב אותה? זה דיברנו פעם הקודמת. ארוס, פאתוס, פיליה, אגפה. אגפה זה אהבת הנשמה. היה בחור, סיפרתי לכם, שמת בבחורה, התאלמנה, לא? התאלמנה, התפחתנה עם בחור נפלא, מת, התאלמנה. בחורה צעירה. טוב, בכתה, בכתה, עברה שנה, בוא, נסדר לך עוד שידור. היא אמרה, אני לא רוצה. למה? כי בתחיית המתים, סיפרתי לכם, אני רוצה להיות איתו. לא אכפת לה להיות אלמנה
עד גיל 80, לא יודע, עד גיל 120. אחרי תחיית המתים, היא רוצה אותו לנצח. זה אגפי. אגפי זה אהבת הנשמה. זה העיקר. אז הוא שואל איך אפשר להגיע למה שהבחור הזה. תראו איזה מאבקים היו לו. לאט, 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 לאט. וגם אחרי שהוא הגיע, נפילות וספקות ומאבקים. אפילו תחת החופה. עדיין. הראתה לו את התמונה. תראה, אי אפשר לבלבל יותר מדי, בסוף הוא יפגוש אותה לא ירצה. אבל מה שאנחנו אומרים, שאנשים רוצים תמונה של הבחורה. זה לא בסדר. כי הבחורה היא יותר יפה מהתמונה שלה. תמונה זה מת. הבחורה היא חיה וזה. אבל יש אנשים ממש הם לא נורמליים. אחד אומר, נפגש עם בחורה. כן. אבל אני מתלבט, כן. כי היא יפה. מצד מסוים היא יפה, מצד מסוים היא לא יפה. אני לא מבין מה אתה מדבר. אני לא תראה. מצד ימין היא יפה. מצד שמאל היא לא יפה. כי יש לה נקודת חן לא יפה. הוא אומר, זה פסיכי לגמרי. יש לה נקודת חן לא יפה. מה? תתחתן רק בצד הזה. תמיד ילך איתה. ויוצא את זה. תגיד, זה לא נורמלי. לא נורמלי. נגזמת. אפשר גם לעשות ניתוח, לפעמים להוציא נקודת חן, אבל... עכשיו, אופנה זה בחורה רזה. אבל רמברנט, הצייר המפורסם, הוא צייר נשים שמנות. מה שפעם אהבו. שמנה, מלאה, הריון. אז יש נשים, כל כך הן מפתחות קיבעון נפשי, שזה גורם למחלה שלא אוכלים. איך קוראים לזה? אנורקסיה. אנורקסיה. היא מפחדת שאם היא תהיה שמנה, לא, היא לא תהיה יפה. אז היא לא אוכלת. היא מקיאה, היא לא אוכלת. 50 קילו, 40, 30, זה מת, הרבה מת, מתות מזה. 80%. מה? 80%, וזה בגלל זה. זה בגלל שבחורה זה רזה, היא יפה. שמנה, היא לא יפה. אז יש טיפולים, פסיכולוגים, וכולו, לרפא. ואז מרגילים אותה לאכול. לאט לאט היא מתרגלת לאכול. אסור לשנות מילימטר. אחרת היא תפסיק לאכול. שואלים אותי, מותר לאכול ביום הכיפורים, מותר הכל. אם יום אחד היא לא תאכל, אחר כך כל הטיפול נהרס. זה פיקוח נפש, הוא אומר 80%. לאכול ביום הכיפורים, רגיל, הכל רגיל. לא בתור תנית אסתר, יום הכיפורים. סכנת נפשות. אבל אפשר לרפא, יש מכונים מיוחדים לרפא. אנורקסיה. נגדם מטומטמים שהחליטו שרזה היא יפה, שמנה היא לא יפה. איפה זה כתוב? או שמן. שמן הוא לא יפה, רזה הוא יפה. שטויות. איך קוראים לזה ביידיש? אוילם גוילם. העולם גולם. איי, איי, איי. מה השעה? יש עוד שאלות. מזל טוב, התחתן. יש בחורים מתגייסים בעוד שבוע. כן, מתגייסים עוד שבוע. מה? חלק משיעור בית מתגייסים. זה רעיון טוב.
להתגייס, זה מצווה גדולה. בשנת תפשין יוד צה"ל ספר הרבה כישלונות. שנתיים אחרי מלחמת השחרור. היו מבצעים שנכשלו, היו מבצעים שהכוחות שלנו נסוגו, היו מבצעים שלא היה לנו אומץ. הקיצור, רמת צה"ל ירדה, ירדה. היו שלושה הסברים. הסבר ראשון, אחרי ההתלהבות של מלחמת השחרור, נכנסו לאיזה חולשה ואיזה מנוחה. הסבר שני, הרבה עולים חדשים שלא היו בפלמ"ח ובהגנה. הסבר שלישי, העיקרי, שינוי אסטרטגיה בצה"ל. במקום הפלמ"ח והגנה, מקום הבריטים, רגוע. הרמטכ"ל, משה דיין, אסף את כל המג"דים, כל מפקדיהם, כל המפקדים, וביקש ממישהו לתאר את המצב. אז הוא תיאר. כל הכישלונות, כל הביזיונות, גם כל ההצלחות, לא היו רק ביזיונות. הקשיב לכל, אמר, מעכשיו קצין לא יחזור מפעולה אם אין לו 50% הרוגים או יותר. נדמו. אמר, מה אתם אומרים על זה? אמר לו, מאיר פעיל. זה בספר שלו. מאיר פעיל היה קצין בצה"ל, גבוה, שמאלני, אבל זה לא משנה. כתב הרבה ספרים, היה היסטוריון צבאי, כתב ספר המפקד. אמרתי לו, תראה, פעם עשינו פעולה בתשנ"ו נגד המשטרות הבריטיות. התקפה ארבע משטרות של הבריטים. שניים הצליחו, שניים לא. אחת הייתה ג'נין. התכנון היה באפולה תחנת הכוח. יחבו את כל החשמל למדינה, לאזור, אז יהיה חושר במשטרה, אז נפרוץ עם הכוח, ונחסל, ונעשה, נפוצץ וזה. באותו רגע שהחשמל נפסק, כל האזעקה הופעלה במניין, וכל הרכבים הדליקו אורות והתחילו לסייר. מפקד הכוח התייעץ עם שני סגניו, החליטו לא לתקוף. יהיו לנו המון הרוגים ופצועים, נצטרך לסחוב את הפצועים בחזרה, ישיגו אותנו עם הרכבים שלהם ויחסו את כולנו. נסוגו. מפקדת ההגנה דנה במקרה ואמרה, החלטתם נכון. ככה סיפרתי למשה דיין. אמר משה דיין, ומה אתה חושב? אני חושב שקצין לא צריך לחזור מפעולה אם אין לו 50 או יותר הרוגים, 50%, אבל בתנאי שיש סיכוי. אם אין סיכוי, הוא יכול לחזור גם אם יש פחות מ-50%. וצריך להכשיר את הקצינים לדעת אם יש סיכוי או לא. אמר משה דיין, תודה רבה. ומעכשיו, קצין לא יחזור מהפעולה אם אין לו 50% או יותר הרוגים. הוא לא קיבל את הדברים של מאיר פעיל. ובגלל זה, הוא אומר, מאיר פעיל, ניצחנו במבצע קדש. זה הכניס עוצמה. הרמטכ"ל החדש, איך קוראים לו? כוכבי, הוא כזה. לא לפחד אם יהרגו חיילים. אחרת אי אפשר להילחם. כמובן, אם הוא יגיד 50%, יהרגו אותו על המקום. לא יהרגו אותו 50%, יהרגו אותו 100%.
אבל זה צבא. זה לא קייטנה. צריך מסירות נפש. כל הכבוד לרמטכ"ל הזה. גם עלייה לארץ זה מסירות נפש. אנשים טבעו בספינות. שיירות מתימן נקברו בחול. אם יש סופת חול, אין מנוס. מתים. הגמלים לא. כי הגמל, הוא קורא על הברכיים, יש לו פה קריות. ויש לו באף ריסים. הוא יכול לנשום בתוך החול. הוא קבור בחול. נושם. אבל בן אדם זה לא גמל. אנשים הלכו ברגל, בתימן, עד הנמל, נקברו בסופות חול. יש פה מישהו מתימן? שמעת על זה? שמעת על הסיפורים האלה? מסירות נפש. ספינות טבעו, ספינות רעועות. וגם על יישוב הארץ. הייתה מסירות נפש. איזה מדינה זה? 1-201. זה ניו יורק. טוב, אחר כך. טוב. עד כאן השיעור. בוא נענה לבן אדם המסכן הזה מניו יורק. שלום. הוא סגר. בעיה שלו. It's your problem. גם התיישבות מסירות נפש. ברוך השם, הצבא שלנו שקט ונוח ונחמד, לא לדאוג, מצווה גדולה, כן. הרבה חיילים מתבודדים עם זה שיש שקט, שמצפים להילחם ואין, יש שקט, הרבה שקט, גם ביחידות טובות, לא תמיד יש שקט. לפעמים יש פה יחידות מובחרות, נכנסות ופועלות וזה, רק לא מספרים. זה נשאר, זה נשמר בשקט. אבל גם זה צבא. מה אתה רוצה? זה נקרא הרעה, הרתעה. צהל מרתיע. לא צריך להילחם, הם מפחדים. הם מפחדים עם פחד מוות. יותר טוב. בלי לראות כדור. חזקיהו מלך יהודה. הוא נקרא שרף מעופף, נחש מעופף. צנחנים, נכון? נחש מעופף. זה חזקיהו מלך יהודה. מה זה שרף מעופף? היה בן אדם אחד, הלך ביער, פתאום, אדם לא היה לו שערות, קרח לגמרי. איך זה קרה לך? הייתי ביער, פתאום הגיע הנחש הזה. מרוב פחד, איבדתי כל השערות. הוא נשך אותך? לא. רק הסתכל עליי. זה חזקיה אומר לך יהודה, כוח הרתעה. זה יותר טוב מללחם. הערבים מפחדים. 400 מיליון ערבים מפחדים משבע מיליון יהודים. זה חילול אללה. מפחדים. גם פה בארץ. מפחדים. ערב הטרוריסט כל חודשיים. הם מפחדים. נראה אותך. נראה אותך גבר. לא טרוריסט, יורה על אנשים וזה. נראה אותך. הם מפחדים. אתה מפחיד. גבורה. כן. זה צבא גיבור. הם פחדנים הערבים. ללכת לצבא זה לא רק מצווה, זה זכות, זה כבוד. היה קצין, נפצע, הלכה לו היד, עשה משפטים, משפטים, משפטים. אמרו לו פעם השופטים, ואיך תדרוך נשק? תביא נשק. לקח נשק, עשה ביד אחת, ודרך. היה אצלנו. מה? היה אצלנו, היה אצלנו ביחידה שלכם. והוא הביא לי את הכוח. והוא הביא לי את הכוח. והוא המשיך, מיד אחת.
מה? המון מכשירים יש אצלי, היה לנו הרבה מכשירים, הכל על יד אחת. גם דורך, גם יורה, גם מכשיר שהוא ציין לייזר, גם מכשיר שהוא מכשיר קשר, הכל ביד. אתם רואים שאני מספר סיפורים, זה לא אני ממציא? הנה, הוא מעיד. אבל איך הוא הניח תפילין? הוא נפה. הוא מזכיר. אפשר להניח תפילין. תולים על וב ועושים ככה. ברוך השם. טוב, חזק ואמץ.